הילה. שלום שירה. אז ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו על הלומי קרב ופוסט-טראומה. המטרת הפודקאסט שלנו היום היא להעלות את המודעות להלומי קרב שחיים סביבנו וצריכים להתמודד עם הטראומה יום-יום. שמי שירה, אני תלמידה במגמת תקשורת קוגל בחולון, ואנחנו עוסקות בהלומי קרב ופוסט-טראומה. אז שמי הילה, אנחנו בבית ספר קוגל, במגמת תקשורת, אנחנו בנות 17, עוד מעט 18, בעזרת השם. והיום נמצאים איתנו דרור, שנפצע בתאונה מבצעית בשנת 2017, ומתמודד עם פוסט-טראומה, ומוטי, שמלווה אותו כמנטור במסגרת רכיבה טיפולית על סוסים. תודה רבה לשניכם שאתם כאן ומוכנים לשתף איתה. תודה לכם שהזמנתם. טוב, אז נתחיל משאלות לדרור. מתמודדת בתקופה שאחרי הפציעה? שאלה מורכבת. המון קשיים. כאילו גם לפני שנפצעתי כזה, די כאילו, כל דבר שרציתי די השגתי אותו, די כאילו הלך לי כזה בקלות וכל זרם לי באמת כזה. ואחרי הפציעה פתאום הכל מתערער ברגע כאילו, ממש. וממקום של כזה, לא יודע, מלהיות מיועד לקורס מפקדים בצבא, או אפילו קצונה, לפתאום להיות בבית חולים, מעבר מאוד קיצוני, ופתאום אתה מאבד קצת את העצמאות שלך, ולומד מההתחלה בעצם הכל, גם על עצמך וגם פיזית. איך הגעת לרכיבה על סוסים ומה הרגשת בפעם הראשונה? הגעתי את האמת שלסוסים בדרך ממש מעניינת, דרך עמותה שמלווה אותי גם עד היום. היה לי תקופה כזאת, באמת שהייתי גם כזה, כי גם נפצעתי פיזית, אז כאילו אחרי שהשתחררתי מהשיקום, אז פתאום זה היה גם טיפה יותר נפש נקרא לזה ככה, כאילו יותר קשיים עם עצמי, לנתח דברים כל הזמן, ולהיות כל הזמן מה יכלתי לעשות, ואיך הייתי עושה, ואיך הייתי משנה. וכן, היה לי איזו תקופה מאוד ארוכה. להיות בבית, כמעט איזה 3 שנים. עם עצמי, לבד, כן. כן, זהו, אז כאילו אחרי כל כך הרבה פעמים שהייתי בתקופה הזאת עם עצמי, כל הזמן ניסיתי באמת, כאילו כל דבר כאילו הייתי קצת אנטי, ולא לנסות את זה, וכל דבר הייתי ממש די סגור. ועם התחושה עם עצמי כזה, הרגשתי שאני חייב לתת למשהו אחד צ'אנס. כן. ובאמת בעמותה עשו פרויקט כזה של מנטורים, והכירו לי את מוטי. וכן, וכאילו מה שאהבתי באמת עם הפגישה שלי עם מוטי, שכאילו הוא לא בא ונסה לעודד אותי, או להרים אותי, או לשנות אותי, פשוט כאילו היה שם בשבילי, ובעיקר כאילו אמר לי, תשמע, אני לא עכשיו יותר מדי עכשיו בדיבורים ובדברים, יש לי כלי מסוים שקוראים לזה סוסים, זה אני מבין. אתה רוצה? איזה מסר היית רוצה להעביר לאנשים שמתמודדים עם פוסט-טראומה? כן, שזה נורא, פוסט-טראומה היא באמת תחום מאוד, כן, מורכב וקשה. ואתה מרגיש כאילו כל כך הרבה דברים ביחד שקצת קשה לבטא אותם במילים. והרבה פעמים, כן, זה קל לוותר ולאבד תקווה. למה לדעתך הסוסים יכולים לעזור להלומי קרב? אז בהקשר הזה, כאילו, הסוסים מלמדים אותך להיות כאן ועכשיו. את לא עוסקת לא בעבר ולא בעתיד. אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים שהסוסים עושים לפצועים בהקשר הזה, כי אם אתה לא נוכח, הסוס לא יגיב אליך, הוא לא יבין מה אתה רוצה ממנו, ולכן הקטע הזה של כאן ועכשיו הוא נורא חשוב, ואני חושב שגם סוס מצד אחד הוא חיה חרדתית, והלומי קרב די מתחברים אליהם בהקשר הזה, אבל הם גם בעלי חיים מאוד עוצמתיים, והם משרים על הפצועים תחושה של הישג, שהם מצליחים לתקשר עם בעל חיים כזה, מצליחים לעבוד עם בעל חיים כזה, לרכב עם בעל חיים כזה. אז זה נותן להם המון תחושה של הישג ויכולת.
אז זה ככה בכמה מילים, ככה לנסות ולתאר עולם ומלואו. איזה שינוי משמעותי ראית אצל דרור לאורך השנים? הוא תמיד נלחם כדי להגיע למקום יותר טוב מאיפה שהוא נמצא. הוא לא ויתר אף פעם. גם בקטעים, בימים היותר קשים וגם בימים הפחות טובים, תמיד היה לו את הניצוץ הזה, אני לא מוותר. איפה אתם רואים את עצמכם, את הדרך שלכם בעתיד? אני חושב שיש לנו האזרחים משימה לאומית. זה להציל את החיילים שהצילו אותנו ב-7 באוקטובר. ואני לפחות רואה לעצמי משימה אישית שלי לעשות ככל שאני יכול כדי לנסות להחזיר במשהו לאותם חיילים אמיצים שבאמת שילמו מחיר נורא כאילו כדי להציל את כולנו פה בארץ הזאת. פשוט לא מסוגלים כבר להכיל את הכאב ואת התחושות הנוראיות שיש להם מאותו אירוע או מאותם אירועים שהביאו אותם למקום של פוסט-טראומה, והם פשוט מרימים ידיים ומתאבדים. לפעמים הם גם לא מודעים לכמה שזה קשה אצלם. נכון. מותר לבקש עזרה. זה לא בסדר כאילו לבקש עזרה. ויש דרך להתמודד עם האירוע המאוד מאוד מורכב והקשה הזה. ואני חושב שזה המסר הכי חשוב כאילו לכל אותם חיילים שחוזרים עכשיו מהצבא ולא מבינים כל כך מה קורה להם ולמה הם ככה ולמה... להיות מודעים וללכת ולקבל עזרה. טוב, אז תודה רבה על השיחה הכנה, על שיתוף הפעולה ועל העבודה המשמעותית שאתם עושים בכל יום. למדנו המון, אנחנו מקווים שגם אתם לקחתם משהו מהשיחה הזאת איתכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה לכם.